מה זה שעריים בשבילך? שעריים זה המשפחה השנייה שלי, זה המשפחה האישית. מאז שהגעתי לשעריים בשנת 83, ירדתי מליגה לאומית, זה הליגה הראשונה לשעריים. הצלחנו לעלות אותו 2 עונות לליגה הראשונה. פשוט הדלקתי על הקבוצה. נולדתי ברחובות, הייתי מכבי רחובות, שמשון יבנה, ואז הגעתי לשעריים, וממש נשאבתי לעניין הזה של מכבי שעריים. וגם כשאני אמרתי שהפסקתי לשחק, אני קשור להנהלה וחבר הנהלה, חבר ועד נאמנים כבר שפרשתי לפני 96. זה היה טבעי המעבר הזה משחקן אולי לאחרים זה, לא לכולם זה טבעי, אבל לי הרגשתי ממש טבעי. כי תמיד גם כשהייתי שחקן הייתי חבר של כל האוהדים והמקורבים, ולא הרגשתי שעברתי להיות שחקן לחבר הנהלה שזה שינוי. ההפך, אפילו יותר אחריות. אווירה כזאת אתה זוכר? מאז שנות ה-80 שעשינו את 2 העונות הנפלאות שעלינו מליגה א' לליגה הלאומית, אני לא זוכר בשעריים תופעה כזאת שבתוך שבוע ימים נמכרו 2,600 כרטיסים לקבוצה שבליגה ב'. אני לא חושב שאפילו בליגה התל אולי 3-4 קבוצות, בית"ר ירושלים, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב וחיפה, שיש דבר כזה. זה טירוף, שיש פה פוטנציאל בעיר רחובות שרואים את זה עכשיו, אבל זה לא נותן לנו שום מקדמה למשחק, והמשחק יהיה מאוד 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 קשה, קבוצה מצוינת, וגם במשחק אחד אתה יכול לשחק עם קבוצה שהיא יותר חלשה, אבל אני מנסה לא לחשוב על זה. ניצחתם, מה אתה עושה אחרי השריקה של השופט? אני בעזרת השם מנצח, אני תעקוב אחרי הריצת העומק שאני אתן, ואני מבטיח ששום שחקן אפילו אצלנו לא ישיג אותי. 100%, אני מאחל לכם המון בהצלחה. אנחנו צריכים באמת הרבה תמיכה של הקהל שלנו האדיר הזה, ובעזרת הקדוש ברוך הוא אני מקווה שנעשה.